עכשיו אנחנו נעשה סרטון על קודם לטרסטון פרס. תנו לי רק לעשות את הקוד שלי. טוב, אז זה האופטיק, ועכשיו הקוד הזה מביא לכם. טוב, אז ככה זה הקוד הראשון, קוראים לו לאנה, ואני מאוד אוהבת אותו. בחולצה אפשר להשתמש לכל דבר, וממש השקיעו בה, ואם אתם לא רוצים את הפסים, תראו, אתם יכולים לעשות ככה, ללחוץ על המספרים, ולעשות ככה שזה יהיה חלק. אוקיי? מעולה. טוב, אז הקוד הבא זה זה. יש לנו אותו, אז חכו, אנחנו נשים אותו. טוב, אז זה נראה ככה, המגפיים היפות האלה. תראו, יש להם לבבות מאחורה וכל זה, ואפשר לשים את זה על גבוה. טוב, יש את זה. רגע, לא רואים, ויש את זה. רגע, חכו, זה ייקח זמן. אישית אני הכי אוהבת את האמצע, או את הכי גבוה, כי הכי למטה זה לא משהו. תראו את זה קודם. טוב, בקיצור, לקוד הבא. אז זה הקוד, איזה יפה, נכון? הוא גם מאוד מאוד מושקע, אז אני אומרת לכם, גם זה נראה מושקע. אוקיי, יש לנו אותו, אז חכו. טוב, אז ככה זה נראה, איזה שלמות. מה את אומרת לי? רגע, מה היא אומרת? שנייה. טוב, אז רשמתי לנו, אז אני אעצור כדי שלא יהיה ויכוח, היא רוצה הפתעה, אז לא... איך היא נראית? טוב, עכשיו אנחנו נראה לכם איך זה נראה. היא רשמה אוקיי, לא ראיתם? אוקיי. עכשיו, יש לנו את זה, אתם יכולים ללחוץ כאן, וזה מוריד לכם את האבטיח ואת כל זה. הנה. עכשיו יש לנו את זה, שזה עם חולצה מהממת. בואו נשים את זה בצבע של זה. אוי, שמתי לו את זה כזה טוב, אופס. תראה. שים את החולצה, לא, זה יותר כהה. טוב, נחזור עליכם שנצליח. טוב, בקיצר, יש לנו את זה, ואפשר לשים את זה only the top. ואיזה יפה זה. טוב, קוד הבא. טוב, אז זה הקוד הבא. יש לנו אותו. טוב, אז חכו רגע. טוב, אז ככה זה נראה. כובע מושלם לכל דבר, במיוחד לרוקסטאר. אוקיי. עכשיו בואו נעשה לחמר אופטיק של רוקסטאר עם זה. חכו. טוב, אז ככה זה הרוקסטאר שלנו. לא השקענו כל כך. אוי, שנייה, חכו. הנה התהפך לנו חזרה. והקוד הבא. לפני הקוד הבא אנחנו רוצות להראות לכם משהו. אנחנו נוריד את הבגדים. וכאן יש נקניקייה כזאת שאתם יכולים לשים עליכם ככה, ממש מגניב. טוב, אז לקוד הבא. טוב, זה הקוד הבא. תראו את החתול המושלם הזה. עכשיו בואו נשים אותו. בואו איתנו לשים אותו. החתול מה זה חמוד. אולי נעשה לכם אופטיק של מכשפה, זה ייראה מגניב. אוקיי, בואו נראה איפה החתולי. זה נראה לי כאן. הנה הוא. בואו, אוקיי, האופציה השנייה זה זה. ומחזיקים את זה ככה, וזה מסיר את כל הפנים, וזה בסוש. ותראו. אוקיי, זהו עם הקודים לעכשיו, ועכשיו נראה לכם סודות ומה מקבלים בכוכבים. אז בואו נעשה אופטיק. טוב, אז לא הספקנו לעשות את הקפיצה, אבל זאת תהיה האופטיק, זה אופטיק. זה לא אני עשיתי אותו, זה בדודה שלי, ויש לה אופטיקים מהממים פשוט, אבל עכשיו נעבור לכוכבים. אם אתם לוחצים על הכוכבים, יש לכם מלא כאלה שאפשר לקבל בהם, באחרון לא מקבלים. אוקיי, תראו את זה שזה באחד לפני האחרון. אם אתם לוחצים על כל אחד זה מראה לכם משהו אחר. אז אני קיבלתי את הסמלה, ועכשיו אני מחכה להגיע לרמה הזאת שתיתן לי את השמש. השמש פעם היה קוד, ועכשיו אנחנו נחליף אופטיק לדבר הבא. טוב, אז אני בדודה של עכשיו אנחנו הולכות לראות לכם את הסוד הבא. טוב, אנחנו הולכות לכאן ואנחנו אומרים לצאת מכאן בכלל, מהמקום הזה, ואז אם הפעם הראשונה שלכם כאן, אז היא תגיד לכם. יהיה לכם
יהיה לכם כמה תיבות ואתם אמורים להשיג אותם, ואני אראה לכם מה מקבלים מכל תיבה. אוקיי, זה הדבר הראשון, מקבלים שיער כזה, והדבר השני. אוקיי, עכשיו תסתכלו, מקבלים כאלה פנים, ממש יפות כאלה, ומקבלים 200 צדפות וכמה כספים. נעבור לסוד הבא. אז הסוד הבא שלנו, שהוא היה כאן מאחורי זה הייתה את החולצה, אתם בטח יודעים. אבל הסוד הבא שלנו נמצא ב-VIP. טוב, לנו אין VIP, אבל אם אתם הולכים הצידה, ממש הצידה, אז אתם יכולים לראות שם קיטיטל, שזה כזה של חתול, וזה ממש יפה. זה זנב חתול. היה לנו לג, ולסוד הבא. אוקיי, עכשיו כאן אתם מגיעים לכאן, ואז כאן אתם לוחצים, יש לכם כאן משהו ללחוץ, אני כבר לחצתי, ואז יש לכם, כאן תמיד אמור להגיד לכם מה יהיה בעונה הבאה. אז קוד הבא, יאללה. טוב, אז לי קודם נעשה איזה עוד משהו מגניב לסוף הסרטון. אוקיי, עכשיו אנחנו הולכים להרים לכם כמה ארטיקים, ותבחרו מספר שהכי אהבתם, ואנחנו גם נלמד אתכם איך עושים כל אחד. אני אתן לדוד של כל אחד, בדל של כל מתחיל, ואז אני אעשה. טוב, אז האופטיק הראשון שלנו עומד להיות רוקסטאר אמיתי הפעם, כי הקודם עשיתי היה מאפן, אז שנייה תנו לי לעשות את השיער. אוקיי, השיער שאנחנו עומדים לעשות, אנחנו עומדים להשתמש כאן בשיער הזה פה, ולעשות אותו בלי זה, לעשות אותו בחור ואת השני באדום. יופי. עכשיו, אנחנו יודעים להשתמש בשיער הזה, ולהזיז אותו טיפה אחורה. בואו נראה איפה אחורה. אם אתם רוצים את זה שמזיזים, אז אתם צריכים לשחק 30 משחקים עם פריז, נראה לכם אותו. בואו נראה. משום מה זה לא מצליח לי. הנה, שנייה, לא. אולי נוותר על השיער. הנה. עכשיו נשים את זה. אתם יודעים מה? נוותר על השיער הזה, נראה לכם שיער הזה. אנחנו עומדים לשים את זה. ואתם בטח שאלתם מה הרעש. זה בן דוד שלי שקיבל קוד מהטלפון שלי. אוקיי. עכשיו נשים את הפוני הזה. צבע הזה. אוקיי, זה השיער שלנו. פנים. אנחנו עומדים לשים את אלה, הם ממש יפות לדעתי. עכשיו בואו נראה. נורד מהשיער, ותראו. הדבר הראשון שאנחנו עומדים לשים זה הזה עם הארנב. זה קוד שהיה פעם, אבל לא נראה לי שהוא עובד כבר. הוא לא עובד. ושמים את הראשון בכל זה, ואז ככה. אם אין לכם, אתם יכולים להשתמש במכנס שלימדנו אתכם היום לקוד עם המחרמי רגליים. אוקיי, עכשיו גם אותו דבר. שמים את זה, רק אם אתם רוצים. אתם יודעים מה, נוותר על זה כי זה מסתיר את המכנס שלנו. טוב, אז לוקחים את החולצה הקרועה היפה הזאתי. עליה אמורים לשלם קצת כסף של המשחק, לא כסף אמיתי, כסף של המשחק. אוקיי, שם את זה באדום ושחור. והכי חשוב, את הנעליים המושלמות האלה, שחור, אדום, ואנחנו מעלות אותם, שנייה, לחצי על זה, לאחרון. ואז אפשר לשים את אלה ולעשות אותם על קטן יותר, לא הראינו לכם, אבל אני הולכת להשאיר את זה על גדול. אני שמה, עומדת לשים את זה, לא זה, את זה, הנה, בדיוק, מה שאני צריכה. ועכשיו אני עומדת לשים את הדקית הזה. התכוונתי רגע שאם אין לכם, אז אם את הקוד שראינו לכם היום עם המחרמי רגליים, אז אותם תשימו. וזה גם קוד שראינו לכם היום, אני לא חושבת שראינו. טוב, ואני ממש אשמח אם תשתפו את הסרטון לחברים שלכם. עכשיו אנחנו עומדים לשים את החצאית הזאת, את הקוד הזה נראה לכם בסרטון אחר. ועכשיו אנחנו עומדים... כן, תבואו לחלק 2, יש חלק 2. ככה, נמשיך לסדר. ככה, ויופי.
אתם בטח שואלים איך שמים את אלה, איך משיגים? זה בסטייל שואודאון שהיה, אני חושבת שעדיין יש. זה רק אם אתם מנצחים 3 פעמים. נכון. אבל כל פעם תקבלו פריט אחר. ונסביר על זה בסרטון הבא. גם את זה מקבלים ולא ראינו. נכון, את המגפיים האלה אנחנו מקבלים מהתיבות. ואת הכפפות שעכשיו שמתי גם מקבלים מהסטייל שואודאון, ובואו נצבע אותם בזה. איזה יופי. עכשיו אנחנו עומדים לשים עוד נעליים. ושחור. ואדום. איזה יופי. רוקסטאר מאלף בינתיים. אנחנו עומדים לשים את התיק הזה. נשים את השלישי וככה. וככה. השלישי וככה. אנחנו לא עומדים לשים את זה ככה, עומדים לשים את זה ככה. ויש לזה 3 אופציות, וגם את הקוד הזה נראה לכם. בסרטון הבא תזכרו, תסתכלו לחלק 3. חלק 2. חלק 2, סורי. אתם יודעים את התיק הזה נוריד, ונשים תיק אחר ממש. וזה גם מגיע עם פפיון. וואו, ראינו, יש כאן מישהי מטורפת פשוט. ואת זה, מה שאני שמה עכשיו, גם מקבלים אישה, זוז ממנו. גם מקבלים מהסטייל שואודאון. ממש יפה. ועכשיו נתחיל להזיז. עם זה שמוזיזים, יש לכם בצד כאן, אם תשימו פריט 30 פעמים, אנחנו נסביר לכם הכל בחלק 2 ו3, ואם יהיה אפילו 4, נצא 4. וגם אנחנו נעשה את סרטון מסטיל לברינו, אז תבואו. אוקיי, זה לא בלה בינתיים. טוב, אז הזזנו את זה, וככה רוקסטאר נראה בינתיים. אנחנו עומדים לעשות את הקוד הזה ששמנו היום, ואת הפוני שלו שהוא מושלם. ואנחנו עומדות לשים את זה גם על אדום, סליחה. בואו נראה אם הגיטרה מסתירה הרבה. לא מסתירה. ונשים אותה ככה. זה גם כסף של המשחק. אוקיי, איזה יופי. עכשיו אנחנו עומדים לשים את זה. בזה. ובסילק. טבע. בזה. ואדום. וואו, איזה יופי זה נראה, נכון? ואיך שומרים דמויות. נכנסים לכאן, לפלוס ובוחרים שם. אוקיי, בואו נראה. אבל בואו נסביר את זה יותר נורמלי. יש לכם כאן, מתחת כאן. לא, רגע, חכו. כן. יש לכם כאן את זה, ואנחנו נכנסים. אנחנו לוחצים על הפלוס. נלחץ על הפלוס. ולוחצים על, כותבים איך שבא לכם. אנחנו נקרא לזה ארוקיסט. רוקסטאר. אוקיי, בקיצור, תבואו לחלק 2. ביי.